שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ ההישרדות ביוטיוב. לי קוראים גיא סרוסי, והמה אנחנו נזכור כלי רב תכליתי, פלייר רב תכליתי של חברת ויקטורינוקס. וופלה. חברת ויקטורינוקס, העולרים השוויצרים, מוכרת מאות שנים בתחום, והם יצאו לפני עשור בערך, משהו כזה, אני לא סגור על בדיוק מתי. הנה, 1884, קיימים מ-1884. יצאו לפני עשור או קצת יותר עם הכלים הרב תכליתיים, ואני רוצה שנעבור קצת על הכלי הזה. זה כלי שהוזמן על ידי לקוח, ויש לנו אפשרות להציץ בו. ברגע שהוא הזמין, הזמנתי עוד אחד כדי שיהיה גם באתר, ואני אתחיל לשווק אותם. אז הוא מגיע עם קצת ספרות מקצועית, שמסבירה על הכלי עצמו, מה לעשות, וכולי וכולי וכולי. בואו נראה, אולי נלמד פה משהו. מעניין מאוד. בסדר? אז זה באמת, זה הכלי. מגיע בדיפולט שלו עם נדן מאור. נדן ברמה מאוד מאוד גבוהה, איכותי. זה אור של, לדעתי, כמעט בסביבות ה3 מילימטר, כן, כ3 מילימטר. צריך לשים לב שבדגמים האלה יש הרבה מאוד דגמים, והדגם הספציפי הזה לא נבחר סתם, הוא נבחר בגלל שהוא מגיע גם עם מסור, גם עם מספריים, גם עם פצירה וגם עם להב רגיל, אוקיי? והדגם, זה הדגם. רגע, בוא נראה. אוקיי, אתם רואים? זה המספר 3.0, משהו, whatever. אוקיי? דגמים האחרים מגיעים עם כלים אחרים. אז מגיע באמת עם נרתיק אור מאוד מאוד איכותי, עם הלוגו של ויקטורינוקס. פותחים, והנה הכלי. הכלים עשויים מפלדת אלחלד, אינוקס מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד טובה. איכות החומרים היא פנטסטית, היא באמת יוצאת דופן. אפשר להגיד שזה הקדילק של הכלים הרב תכליתיים, כי פשוט באמת שאין פה שום פגם. מה שהם עשו, הם עשו פינות מעוגלות, זאת אומרת שלא משנה איך אתה תופס אותו, פתוח או סגור, הוא אף פעם לא שורט לך או קורע לך את היד בפנים גם כשאתה מפעיל לחץ. למי שאהב את הפיצ'ר הזה, את העניין של הפותחן בקבוקים, אז אפשר לקנות פותחן בקבוקים נפרד ולחבר אותו לכאן, וזה גם חיבור, יש אותו בשני הצדדים, שמאפשר חיבור של רצ'טים ועוד כל מיני אלמנטים, מפתחות אלן וכו'. אז אתם תמיד יכולים להוסיף לערכה שלכם. הפלייר עצמו הוא פלייר שנפתח בכוונה בצורה כזו, כדי שיהיו לו שבירות של זוויות של 90 מעלות. אז אם אתם רוצים למדוד פינות או דברים כאלה, יש לכם פה כמובן את הסרגלים, סרגל סנטימטרים וסרגל אינצ'ים. אוקיי, אז זה בכוונה בנוי בצורה כזו. אוקיי, וגם פתיחה של, אם רוצים את זה באמת כסרגל שהוא יחידה אחת. לפעמים במולטיטולים האחרים אתה צריך להתחיל לשחק עם זה, כן יהיה ישר, לא יהיה ישר. פה יש לכם את זה, יש לזה פשוט נעילות במקומות האלה. הפלייר הוא פלייר מאוד מאוד חזק, מאוד איכותי, שמה שהם עשו זה, במקום לתת לכם פלייר שהוא פלט, הם פשוט עשו כבר את החורים, את הגרובים. אוקיי, אתם רואים שזה נראה קצת משונן, אוקיי? אז זה בדיוק המקומות לחוטים שלכם, אוקיי? בין אם זה צר או עבה, אוקיי? והסגירה של הפלייר היא באמת סגירה שהיא סגירה עד הסוף, מדויקת, בלי רווחים, אוקיי? ובלי כלום. אז זה לגבי הפלייר עצמו. מבחינת הכלים ניתנים לגישה כאשר הפלייר סגור, זאת אומרת אתם לא צריכים לפתוח את הפלייר כדי להגיע, והנעילה היא נעילה כפולה על ידי, אתם רואים את הכפתורים האלה? אז כמו שיש פה כפתור, יש גם בצד השני, ואתם מושכים בעזרת שתי האצבעות כמו בגרבר סספנשן כדי לשחרר. אז בואו נעבור לאט לאט על הכלים. יש לנו כמובן את המספריים המפורסמות של ויקטורינוקס, שפשוט אין עליהם. מי שמכיר מספריים של עולרים שוויצרים יודע עד כמה הן טובות. הכלי הבא שלנו הוא
מה שנקרא אאול או מרצע, כדי לעשות חורים באור, בעץ וכולי. החלק הזה מושחז, אוקיי? זו סכין לכל דבר. זה טיפה משומן, אז זה נראה, אבל כלי מאוד מאוד טוב. חשוב מאוד לבושקראפט, אוקיי? אם אתם תופרים, אם אתם מתקנים ציוד, אם אתם עושים דברים באור, אז זה כלי שאתם מאוד רוצים שיהיה לכם. מברג פיליפס, גדול, שמן ועשיר, אוקיי? לא איזה תירוץ של מברג פיליפס. מברג קטן, שטוח, ופצירה. עכשיו, הפצירה הזו, בדומה לפצירה של האולרים השוויצריים הרגילים, החלק התחתון שלה זה מסורית ברזל. זאת אומרת, אתם יכולים לחתוך איתה, ממש לנסר איתה מסמרים, לנסר איתה פח, לנסר איתה ברזל, גדרות, סורגים, מה שאתם רוצים, זה עובד מעולה, אני פעם אעשה הדגמה על זה. ויש לנו שני צדדים של פצירות, פצירה עדינה יותר ופצירה פחות עדינה, אפשר להשחיז עם זה אגב סכינים וגרזנים, כלי מעולה. אז אלה הכלים בצד הזה. בצד השני יש לנו כמובן את הסכין המרכזית, שימו לב לגודל, היופי, באמת סכין יפה, גדולה ואיכותית. מה שאני אוהב בה זה ששוב, שלא כמו בחברות אחרות, סליחה רגע, נסגור את זה, עשו את הסכין בידית התחתונה. ואז כשאני רוצה לעבוד עם עץ או משהו, אז אני תמיד יכול לעבוד, או לחלופין, אתם יודעים איפה זה מתבטא, אתה רוצה להכין אוכל, אתה רוצה לחתוך משהו בשטח מבחינת אוכל. עכשיו, כשהסכין, אני אקח, אין לי פה מולטיטול אחר, אבל כשהסכין נמצאת פה למעלה, אתה לא יכול לרדת עד הסוף, כי היא נמצאת כאן, אתה תמיד צריך להתחיל לקופף, אז פה בדיוק צריכה להיות הסכין לדעתי. יש לנו כאן מברג רגיל, שטוח. מה שאני אוהב בו זה את המסיביות שלו. חבר'ה, זה לא רק מברג, זה גם פתיחת קופסאות, חיטוט בתוך עצים, לא יודע מה, פתיחת דלתות, מאוד מסיבי ומאוד עבה, 3 מילימטרים לפחות יש עליו, על הבחורצ'יק הזה. הלאה, מבחינת הכלים, כל הכלים נפתחים פה כל כך רך וחלק. הכלי הזה הוא כלי מאוד מעניין, שאני לא לגמרי סגור עליו, אבל בעצם זה סוג של צ'יזל, של מקצוע. החלק הקדמי שלו מושחז מאוד, וזה בדיוק לעבודות של גילוף והשחזה, סליחה, של גילוף בעץ, מקצוע לכל דבר, מדהים לבושקראפט. הייתי עושה את זה על השולחן, אבל חבל. ומעבר לזה, יש לו כאן שני אזורים מושחזים מאוד, שיכולים, לדעתי עשו אותם פשוט לחשיפת חוטים או חיתוך של רצועות וחגורות, אבל יכולים להיות מדהימים לגילוף, קילוף קליפות וכדומה. בסדר, אז כלי מאוד מאוד מעניין. הכלי הבא, פה מסנווה אותי כל כך. הכלי הבא הוא מברג רגיל עם פותחן הקופסאות הידוע, פותחן הבקבוקים הידוע, ואחד לפני האחרון, מברג קטן ופותחן קופסאות שימורים, ובסוף מסור עם אחלה אורך, שייתן באמת יופי של מענה לכל הניסורים שאתם צריכים לעשות בשטח. זהו, אז אלו הכלים. כמובן אפשר עוד להוסיף כאן כל מיני תוספות, ואני חושב שבסופו של דבר, מבחינת מולטיטוד שיכול לתת מענה גם לכל מה שקשור לבושקראפט, זה יכול להיות יופי של כלי, בגלל כל האופציות שיש לו לעבודה בעץ, מקצוע וכולי לגילוף. אז מקווה שאהבתם את הסקירה הזו, תוכלו למצוא את המוצר הזה כמובן באתר. תודה שצפיתם, נתראה בסרטונים הבאים. ביי.